ברוכים הבאים לפרק 2 של מאחורי החלום NYC, פודקאסט שחושף את הדרך האמיתית של אומנים ורקדנים בעיר שלא עוצרת לרגע. היי, אני שני דגן, יוצרת כוריאוגרפית ורקדנית שחיה ויוצרת בעיר כבר יותר מעשור. טוב, תכינו כוס קפה ובואו נצלול. פרק 2 שלנו עוסק הגעתי לניו יורק, what's next? והייתי רוצה שתשאלו את עצמכם שאלה לתחילת הפרק, וככה מקווה שתהיה תשובה by the end of it, אבל יכול להיות שזה גם רק יעלה לכם איזושהי נקודה למחשבה להמשך. אם הייתם נוחתים עכשיו בעיר, הדבר הראשון שהייתם עושים הוא ללכת ללמוד, או אולי לקפוץ ישר למים העמוקים ולהיכנס לאודישן. זו הייתה אחת השאלות הכי גדולות ששאלתי את עצמי, וזה לפי מה שאני מבינה גם אחת השאלות הגדולות שמלוות אומנים. האם למצוא איזושהי מסגרת בהתחלה, או שפשוט להגיע ולהרגיש את זה? אני אישית הלכתי בדרך של התקבלתי לאמדה, the American Music and Dramatic Academy, ונחתתי ככה למסגרת. אז ידעתי לאן אני מגיעה, ידעתי איפה הולכת לישון, למה אני מתעוררת בבוקר, ובעצם השאלות שלי היו שונות. השאלות שלי היו, מה אני הולכת לעשות בלימודים כשאני מגיעה, או איך הולך להיראות הלו"ז שלי. אבל יש אנשים שלימודים לאו דווקא מתאים להם, והם בוחרים ללכת בדרך השנייה של להגיע, להתמקם ולהיכנס לאודישן ולראות מה יקרה. אין דרך אחת יותר טובה מהשנייה, אבל אני אישית מצאתי שהדרך של הלימודים הייתה לי יותר נוחה. אז בואו נדבר על זה קצת יותר לעומק בהמשך הפרק. אז אני רוצה להתחיל ולספר קצת על הדרך שאני בחרתי ללכת בה, או שיותר נכון נקרתה בדרכי. לקראת סוף השירות הצבאי שלי, אני הייתי רקדנית מצטיינת במורה חיילת בפנימיית שטיינברג. היה לי באמת את הפריבילגיה ללמוד בתל אביב, אצל אופיר דגן ונעמי פרלוב, במסלול הכשרת רקדנים. וככה לקראת סוף השנה הראשונה, משהו לא הרגיש לי נכון בדרך של להמשיך לעולמות המודרניים, כאילו ללהקות. והתחלתי לחפש בעצמי מה אני צריכה, זאת אומרת, למה אני פתאום לא רוצה את זה? כל החיים זה מה שרציתי, לשם כיוונתי, ופתאום משהו לא ישב לי. וטסתי באותה תקופה לניו יורק, וההורים שלי ככה שחררו אותי בפעם הראשונה לבד לטיסה ארוכה של כמעט חודש, ולקחתי שיעורים בברודווי דנס סנטר, ושם ממש התאהבתי. הלכתי גם לראות את ליון קינג בתקופה הזו, שזה בכלל מצחיק, כי החבר הכי טוב שלי עובד שם עכשיו. ולא יודעת, ממש התאהבתי, והיה לי כזה מין קליק כזה של, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים, ברודווי. ושם בעצם, שם התחיל המסע. בו זמנית, אמא שלי הלכה לראות הופעה בארץ, של מישהי שלמדה באמדה, והיא סיפרה את הסיפור שלה תוך כדי ההופעה, וזו הפעם הראשונה ששמענו על אמדה, והיא התקשרה אליי והיא אמרה לי, שני, יש בית ספר למחזות זמר בניו יורק, הם עושים אודישנים, שמעתי את זה מההופעה, מהככה וככה, ואני כזה, מה, אמא לא יודעת, וזה, אני אקרא על זה, לא שמעתי על זה, מסתבר שזה בית ספר די אדיר, run for a long time at this point, והרבה אנשים שנמצאים בברודווי היום, עברו דרך הבית ספר הזה, או דרך ג'וליארד, או דרך מקומות אחרים שאני אזכיר יותר מאוחר שתסתכלו עליהם מי שמעוניין בדרך הזו. וראיתי שיש להם אודישן, אז בסוף השירות הצבאי שלי, לקחתי ככה את הכמה ימים שעוד נותרו לי, וטסנו אני ואימא לאן טסנו? לאנגליה. שם עשיתי את האודישן שלי, ולא באמת האמנתי שאני אתקבל, אבל אמרתי לעצמי, אם אני מתקבלת, זה אומר שאני צריכה לנסוע. וזה באמת מה שקרה. התקבלתי, הייתי בשוק מוחלט, אבל אמרתי, טוב, התחייבתי לעצמי שאם אני מתקבלת אני נוסעת. אז נסעתי. אז welcome to Act 2.
בעצם אנחנו הולכים לדבר על שתי הדרכים האלה. אני אתחיל בדרך שאני בחרתי, הדרך של המסגרת, הדרך שלי שהייתה באמדה. מה חיפשתי שם? למה בחרתי להיכנס למסגרת? אז בעצם חיפשתי מקום שייתן לי איזשהו ביטחון, ייתן לי מידע. לדוגמה, זו פעם ראשונה שאני חיה ונושמת באנגלית, אוקיי? אז זה הבסיס. אחרי זה רציתי לדעת בעצם את השפה של התיאטרון פה. מה זה אומר ללכת לאודישן, עם מה אני מגיעה, headshot, resume, דברים מאוד מאוד בסיסיים. אני נכנסת לחדר, איפה אני עומדת. אחד הדברים היותר גדולים שלמדתי, שיעורי משחק, שיעורי פיתוח קול, קואוצ'ינג, איך בכלל מעבירים שיר וטקסט בתוך אודישן, מה ההכנות שאני צריכה לעשות לפני, מה זה בכלל סונגבוק, אוקיי? אז היה המון המון דברים שאומנם אפשר ללכת וללמוד תוך כדי, אבל מבחינתי לדעת את הדברים האלה לפני כן, זה כבר יוצר איזשהו ביטחון, איזושהי התאקלמות. אתה לא מרגיש ממש ממש fresh out of college. דבר נוסף שככה זכור לי, זה שהכרתי אנשים דרך זה. גם את הסטודנטס, מן הסתם, האנשים שהולכים להיות איתי ולעבור איתי את החוויה הזאת, ואחרי זה להמשיך איתי לתוך העולם של התיאטרון, אבל גם הכרתי מורים, והמורים האלה והבוחנים האלה, זה אנשים שעובדים בתוך התעשייה. ולי אישית, כבן אדם שפחות נוח לו להתמנגל סתם ככה ולפנות לאנשים, באותה תקופה זה היה ממש ממש טוב. עכשיו נדבר על הדרך השנייה. הדרך השנייה היא פשוט לקפוץ למים. יש אנשים שזה בא להם יותר מטבעיות, לדוגמה, לדבר עם אנשים אחרים. עכשיו זה גם כבר 10 שנים אחרי, יש לנו את הסושיאל מדיה, משהו שפחות פחות היה בשימוש בתקופה ההיא. ואני יכולה לחשוב ב-top of my head על 3 אומניות מדהימות מדהימות, שאני בקשר כמעט יומיומי איתן עכשיו, צעירות ממני די בהרבה, אבל פשוט באמת הם נתנו לי השראה אדירה כשהם פנו אליי. הם פנו אליי דרך האינסטגרם, ושאלו אם אני יכולה להיפגש ולעשות קפה, ואם יש לי איזשהו פרויקט, אם הן יכולות לבוא ככה למה שנקרא pre-production, הכנה לפרויקט, ופשוט רצו להיות איתי ולקבל ככה פרספקטיבה על העולם של המחול והתיאטרון פה. ולכן הם פשוט קפצו head on לתוך הדבר הזה, ונכנסו לאודישנים ושאלו על איך בונים באמת רזומה, ואם אני יכולה לשלוח להם דוגמאות, וזה משהו שאני אישית לא יכולתי לעשות. זה לא שלא יכולתי, אבל לא הרגשתי בנוח מספיק לעשות את זה. ועכשיו, אפילו בעלי כל הזמן כזה אומר לי, את צריכה לפנות, אם יש לך מישהו שאת מאוד מאוד רוצה לעבוד איתו, פשוט תפני אליהם, תגידי להם כמה את אוהבת את העבודה שלהם, ולמה את פונה אליהם. ואנשים אוהבים שמרימים להם, וזה ממש ככה. גם אני מאוד נהניתי שהם פנו אליי ואמרו לי שהמליצו עליי ושאני חייבים לדבר איתי וכדומה. בקיצור, זה נכון לאנשים מסוימים, ופחות נכון לאנשים מסוימים. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון, ופחות נוח לדבר עליו, הוא העניין הכספי. לא לכולם יש את האופציה ללכת ללמוד במקום מסודר, בקולג' עם שם, אוקיי? לפעמים אין את האופציה הזו, וצריך פשוט להגיע to go through the trenches, אנחנו קוראים לזה. לקחת שיעורים, ממי שאפשר, גם אם זה לשאול האם אפשר להיכנס לשיעור בחינם רק בשביל לנסות. אז יש המון דרכים, ולכל אחד מתאים דרך אחרת. אז שיהיה המון בהצלחה, ואנחנו קופצים לאקט נאמבר 3. אנחנו באקט 3, ואיך מחליטים באמת. יש לי 3 שאלות למאזינים. 1, איפה אני באמת היום? עכשיו, תחשבו בניסיון שלכם, בגוף, בביטחון, מבחינה שפתית, מבחינה כספית, תמיכה של המשפחה. יש לכם משפחה פה, אין לכם משפחה פה בניו יורק. איפה אתם נמצאים? ולפי זה אולי זה ייתן לכם איזשהו כיוון למה אתם רוצים לעשות, מסגרת או קפיצה למים. 2,
מה אני צריכה יותר כרגע? מסגרת או חופש? אני רוצה לעבוד במקביל, אני לא רוצה לעבוד במקביל. ומספר 3, איך נראית מבחינתי שנה ראשונה חכמה בעיר? שגרה, היכרות עם העיר, בנקים, אישורי עבודה, חיזוק הגוף, הנפש, מה זה אומר אם אני לא מצליחה, וכמה זמן אני נותנת לעצמי כדי להצליח או לצלוח את המטרה הראשונה שלי. מבחינתי, אני ככה רוצה רק להגיד מה אני הייתי עושה אחרת אם הייתי מגיעה עכשיו. אני חושבת שלא הייתי עושה הרבה אחרת. מה שכן הייתי עושה אחרת, זה למצוא אולי את האומץ לדבר עם יותר אנשים, אבל מבחינת מסגרת או לא מסגרת, עדיין כנראה הייתי בוחרת במסגרת. אז זה ככה little questions that I ask myself. בשלב הזה אני לא חושבת אחורה, אני חושבת קדימה, ומעצבן קצת להגיד, אבל מנסה גם לחיות את הרגע. בעיקר עכשיו, בעיקר שיש לי ככה ילדונת קטנה וחמודה, שכמעט עומדת ומתחילה להתרוצץ בבית. וזהו, ופה אני רוצה לסיים ככה את אקט 3, ולתת כמה המלצות אם אתם כן מעוניינים להסתכל על מסגרות. גם אם אתם קופצים למים ורוצים להסתכל על מסגרות, לרקוד בהם ולקחת שיעורים בהם. אז מבחינת סטודיואים שאני ממליצה עליהם לשיעורים פתוחים, Steps on Broadway, כרגע מאוד מאוד מתפתח דרך אגב. יש לנו את Broadway Dance Center, שגם אליו הלכתי ואני אספר על זה קצת בהמשך. אני גם קצת מלמדת שם back and forth, ויש לי מורים עם המון המון המלצות למורים שם, אז אם אתם רוצים מוזמנים לפנות אליי בפרטי. יש את פרי דנס, שמנוהל על ידי שני ישראלים מדהימים מדהימים, יש להם להקה של יגאל פרי, להקת מחול, ובואו נעבור רגע לקולג'ז ואקדמי. אז כמובן יש את אמדה, מוזמנים גם שם לשאול אותי שאלות, יש גם אנשים שאני יכולה לחבר ככה לשאלות נוספות. יש את פייס יוניברסיטי, שמאוד מאוד עלו בשנים האחרונות והם די אדירים, יוצאים משם רקדנים וואו וואו וואו. יש את NYU, שיש להם תוכניות, אני יודעת, אני לא עברתי את התוכניות שלהם, אבל אני יודעת שיש הרבה שנמצאים שם. קולומביה יוניברסיטי, גם להם יש מסלולים למחול ותיאטרון, אבל גם אני לא יכולה לעזור יותר מדי בכיוון הזה. אבל אלה ככה הגדולים שאני מצאתי לתיאטרון ומחול, עם פוקוס על תיאטרון מיוזיקל תיאטר. אז מקווה שעזרתי קצת בכיוון הזה, וניפגש בקלוזינג נאמבר. טוב, אני לא מאמינה שהגענו לקלוזינג נאמבר, זה סיום הפרק השני. וככה אני רוצה להשאיר אתכם עם מחשבה אחת, עם הרעיון המרכזי. ניו יורק לא בורחת לשום מקום, אבל חלום בלי קרקע יכול להישחק. לכן חשוב לעשות את ההחלטות האלה קצת לפני, ולא פשוט להגיע, גם אם החלטתם ללכת על ה-head on לתוך האודישנים, לעשות קצת מחקר לפני כן, לדבר עם אנשים, וזהו, תודה ענקית לכולם, ואני אשמח אם תשתפו את הפרק הזה, וכמובן אשמח לתגובות ושאלות, ופרק 3 יהיה לדעתי אחד הפרקים הכי מעניינים, וזה אודישנים, זה פרק מאוד מאוד פרקטי, אז תביאו ככה דף ועט, ובקרוב נתראה.